היי, שלום לכם משפחה יקרה, מה העניינים? אחיכם הגדול, הבן האהוב והצנוע, תודה, תודה, תודה. הנה המשפחה פה. טוב, הגענו חזרנו, לא הגענו, חזרנו לקמבודיה, לאי שנקרא קורונג. אי מקסים, ונחשו מה, הזכרנו את הביקטה הקטנה הזו. You see house for rent. אנחנו נמצאים פה ממש, נמצאים ממש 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 על, על המזח. ככה, תראו את המזח, תראו. זה הנוף. זה הנוף מהמרפסת, מה שנקרא. אנחנו מאושרים, לקחנו את הבקתה הזו, בעל הבית פתח לנו חלונות. תראו מה הצדדים גם. מה שנקרא, הבית של פיסטוק. ממש. כן, רוצים לראות את האסלה, אני אראה לכם. תראו את הבקתה בפנים. זה מיטה אחת, מיטה שלי ושל גבי. זה המיטה של הילדים. הנה הילד המוזר הזה, שמנגן על הגיטרה. אורזי דרך אגב נפצע ברגל לפני כמה ימים. תראה להם את הפלסטר שלך. זה נראה קטן. כן. אם רוצה אני אוריד פלסטר. תגיד משהו למשפחה שלנו? בסדר. מה בסדר? תגיד מה זה בסדר. לא יודע. לא הרבה דיבורים, הרבה שירה. זה המטבחון, פינינו אותו. אסלה זה שירה. ובואו תראו את האסלה. האסלה זה החלק הכי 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 כיף פה. הנה האסלה. לא תראו לאן זה הולך. לים. אנחנו לא עושים פה מספר 2, רק מספר 1, זה הקוד שלנו לפיפי וקקי. אז 1 זה פיפי, אנחנו עושים פה רק 1. 2 אנחנו עושים בשירותים על החוף. זה המרפסת האחורית. פה אנחנו מייבשים את הכביסה. תולים חלק מהבגדים שלנו. אז מה אני אגיד לכם? בכל אופן, אז אנחנו בסדר, אנחנו מאושרים פה, אנחנו מוסרים לכולכם הרבה הרבה אהבה. אנחנו מתחילים, התחלנו צלילות כבר, אתמול יצאתי לעשות הראשונות שלי מאז שהגענו לאי, אחרי כמה ימים. פה זה הבית ספר לצלילה כמו שאתם רואים. רגע, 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 רגע. הנה. אלה הסירות של הצלילה. זו הסירה עצובה, נקראת הצירעה. זה בבלנבי. אז אנחנו עובדים בבית ספר לצלילה, הם נותנים לנו ארוחות, בוקר, צהריים, ערב לכל המשפחה, וצלילות כמה שרוצים, כל עוד יש מקום. די עמוס, אבל קניתי לי וסט וסטין, ככה זה עוזר לי, אני יכול לצלול יותר ולא לחכות בתור על הציוד. זהו, אנחנו אוהבים אתכם, געגעים לכם, אנחנו בסדר, הכל בסדר גמור. אני יודע שיש המון געגועים והמון רצון שנחזור, ואנחנו נחזור, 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 מבטיחים. רק זה לא עכשיו. אנחנו במסע שלנו, מסע של המשפחה. אני יודע שיש פה רגשות חלוקים לגבי מה טוב ומה לא טוב, מה נכון לנו, מה נכון לילדים כמשפחה. אבל הנה, אני גבי קצת חולה. אתמול עשינו הייק על ההר לצד שני ופשוט... מה? יש 3 ימים. פשוט יבשנו. היה ממש חם, אנחנו נזלים יותר. וזהו, הנה. אשתי החולה והאהובה היא קררה טיפה, בטח בגלל הטיול, בטוח בגלל הטיול. כל בגלל הטיול. כל בגלל הטיול. נכון ילדים? היי, ילדים אומללים. מה? רוצים להגיד משהו למשפחה, סבא, סבתא? שלום, היום מעט יום הולדת של דניה, זה לקחו לנו בעלונים. כן, אתמול היה יום הולדת של דניה בשעה טובה, לפני יומיים, מה יש לי, אני לא יודע מה יש לי, מה. פה הזמן עוצר מלכת. לפני יומיים היה לדנה יום הולדת, והיום נחגוג לה. היא לא יודעת, קנינו לה מהחוף, איזה זוג שהלך לשם, קנו לנו עוגה ענקית כזו, בקטנה. והיום נחגוג לה עם כל הבית ספר. יש לה עם אנגלית, הם יודעים אנגלית, פעמיים ביום.
בין פעם לפעמיים יש פה שיעור של כמה מתנדבים לקהילה המקומית, אז הילדים מצטרפים. למה לא? מגלים להם את כל התשובות, אבל מצטרפים. וזהו. אז נשמור על קשר, אנחנו מאוד אוהבים אתכם, אנחנו בסדר, אנחנו בפרדייס. ככה אנחנו מרגישים בכל אופן, וממש ממש נהנים פה. לפחות יש לנו את הפינה שלנו, ולא צריכים להידחק באיזה חדרים בגסטהאוס. יש לנו את הפינה שלנו שהיא זולה, וממש אחלה. יאללה. אוהב אתכם, אוהבים אתכם. כולנו פה מקורונג, קמבודיה, משפחה הנודדת. לכם, אבא, אמא, סבתא, סבא, אחים, אחיות, דודים, דודות, נכדים, נכדות, אחיינים, אחיינות, כולם, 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 כולם. ביי. יקר! אני אגן להם שיר לסגירה. רוצה להגן להם שיר? יאללה, גבי תנגן לכם חלק משיר. יאללה, מוכנים? וקבלו. Fast version or slow version? Can you hear us? Wish. טוב, אנחנו נסיים בנימה אומנותית זו, מהחלק מהפינה האומנותית שלנו. אנחנו מאחלים לכם הרבה הרבה הצלחה, ופורים בקרוב, לא? פורים אוטוטו, תתחפשו. מה? הנה סולאי על החוף שם. סולאייקי! מה אתה עושה? מה זה מכין נשק? אתם יודעים איך לחתוך את העץ הזה עם הסכין הזה? ככה. בטוח למד ממקומים. טוב, אז כנראה נסיים ב... איפה אנחנו? כנראה נסיים ב... נימה יותר יצירתית ואומנותית. אז יאללה. ועל הפן היותר רציני, באמת, אוהבים אתכם. געגעים אליכם. כולם, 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 אוהבים. ביי.